שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אנחנו ממשיכים לשחק בסקוואד בסטרס ואנחנו הולכים להשיג דמות חדשה ומטורפת, יותר נכון ברולרית, כמו שאתם יודעים אני מנסה להשיג את כל הברולרים שיש במשחק, היום אנחנו הולכים להשיג את בי, מעניין אם היא תהיה טובה כמו בי של ברול סטארס, אני לא יודע, אנחנו נבדוק את זה וגם אנחנו הולכים להגיע לעולם השלישי והמטורף במשחק ושם אפשר להשיג גם את מורטיס וגם את פאם אני לא יודע אם אנחנו נשיג אותם או לא אנחנו ננסה בכל מקרה סרטון ממש מגניב לפני שמתחילים אני מאוד אשמח אם תוכלו להירשם לערוץ לתת לייק לסרטון ולהפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו אף סרטון שלי בואו נתחיל אוקיי חברים בואו נראה מה יצא לנו מהתיבה הזאת אנחנו כרגע בים הרביעי שאני משחק בסקוואד בסטרס אוקיי רר רר זה טוב האם יצא לנו סוף סוף דמות חדשה עד עכשיו, לא קיבלתי אפילו דמות אחת טובה, אני רוצה לקבל או את בי או את מקס או ברולר חדש באחד מהדמויות, בבקשה תן לי דמות טובה, בבקשה! וואו, לא מאמין לכם, אשכרה קיבלתי את בי וואו, תקשיבו, אני חורש על המשחק הזה כבר כמה ימים הגעתי לרמה ממש ממש גבוהה, רמה 35 אנחנו... עדיין לא ברמה 35, אני עדיין ברמה 33, אבל תקשיבו, ממש קשה לעלות רמות ועד עכשיו לא יצא לי אפילו לא דמות אחת חדשה וסוף סוף קיבלנו את בי חשבתי כבר שזה לעולם לא יקרה, אבל אשכרה זה אפשרי לקבל את בי מתאיבה וואו, אני לא מאמין לכם אשכרה קיבלנו דמות חדשה עדיין לא קיבלתי את מקס, אבל אני מקווה שאנחנו גם נקבל אותה ביום מן הימים, אבל תקשיבו איזה מטורפת בי נראית, אני יודע שיש לה סוג של משהו עם דבש כזה במפה שאפשר להשיג, אני לא יודע בדיוק מה זה עושה, נראה לי אפשר להשמיד עם זה דברים בכל מקרה, נראה לי גם העליתי גם את ניטה לרמה 2 עכשיו יש לנו ניטה יותר חזקה, בסרטון הקודם ניטה הייתה אצלי רמה 1 אתם רואים, העליתי את האמת מלא דמויות הכי קרוב אצלי לרמה 3, את האמת שזה הוג ריידר יש לי 9 רמה 2, זה אומר שעוד 9 הוג ריידרים בייבי, תינוקות, אנחנו נוכל לעשות בעצם סופר, ואז יהיה לי דמות ראשונה, רמה 3. מקווה שזה יהיה היום, תקשיבו, אבל איזה מטורפת בי. יש לה מלא התקפה. וואו, טוב, בואו ננסה לשחק איתה ונראה איך אנחנו יכולים לשחק עם בי. בואו נקנה קצת תיבות, ראיתם, אפשר לקבל. דברים טובים מהתיבות האלה אוקיי, דאבל טראבל, כל דמות שאנחנו בעצם לוקחים מהתיבה זה הולך להיות כפול 2 שזה די טוב לנו בואו נראה אם אנחנו נוכל לעשות משחק ראשון שלנו עם בי בינתיים אני אקח גובלין כי גובלין מביא לנו מלא מטביעות בתחילת המשחק שזה טוב לנו ואנחנו יכולים ישר לקחת עוד דמות אוקיי, בי, let's go, יש לנו את בי משחק ראשון שלנו עם בי תקשיבו איזה מטורפת איזה מטורפת בי תראו מאיזה טווח היא יורה היא יורה מטווח ממש גדול וגם אנחנו מצליחים לזמן איתה דבורים עוד בי וואו אוקיי עשינו לה פיוז'ן עשינו לבי פיוז'ן לא מאמין שאשכרה משחק ראשון שלנו אנחנו משחקים עם בי אני לא יודע אם יש פה איפשהו דבש במפה כי נראה לי שבמפה הזאת ספציפית זה לא מפה שיש בה דבש אבל יכול להיות שאני טועה יכול להיות שאני טועה אבל את האמת שהיא ברולרית ממש חזקה, בואו ניקח עוד גובלין כדי שיהיה לנו עוד כסף ונוכל לקנות עוד נעסיק עוד דמויות, אני לוקח הרבה גובלינים כי ברגע שאנחנו מעלים את הגובלינים רמות אנחנו מקבלים מזה מלא כסף אנחנו יכולים להמשיך לקנות פה עוד דברים בואו ניקח את דיינמייק ננסה לעשות את הצבא הכי מטורף שאנחנו יכולים בואו נראה, אני עדיין לא מאמין שסוף סוף קיבלתי את בי קיבלנו דמות חדשה, אני ממשיך לעשות, לקחת את הגובלינים, זהו, ועכשיו כבר יש לי יותר מדי, כבר נהיה יקר, תקשיבו, כמה שיש לכם יותר דמויות בסקוואט שלכם, התיבות נהיות יותר יקרות אז נראה לי ש... אוקיי, הנה יש פה כזה של בי יש פה כזה של בי, מה זה עושה? זה אומר שאנחנו... אנחנו לוקחים את הדבורים האלה, וואו, זה אשכרה מתפוצץ, תראו איזה מגניב זה לקחנו את הדבורים של בי ומה שקרה מתפוצצות על אנשים וואו איזה מטורף זה תראו את הדבורים המטורפים האלה ויש פה עוד דבורים וואו אוקיי יש לי כבר תראו כמה דבורים יש לי והדבורים האלה עושים נזק
כל פעם שהם עוברים הם עושים נזק ומתפוצצים. זה מגניב זה, תקשיבו. בואו נראה אם אנחנו יכולים למצוא עוד דבורים שיעזרו לנו. רגע, הדבורים האלה ממש מטורפים. יש לנו 6 דבורים. אני אגיד לכם את האמת, אני לא יודע אם יש עוד דבורים במפה. אני כמובן מחפש אותם. אבל נראה לי שאנחנו כרגע... אוקיי, יש פה, אנחנו יכולים לקחת מאותו מקום כמה דבורים, יפה. אני לא יכול יותר מ-2. 2 זה המקסימום. 2 זה המקסימום. בואי ננסה להשמיד פה את הבחור הזה. יש לנו את בי שהיא ממש חזקה. נראה שאנחנו יכולים להשמיד אותו בזכות הדבורים שלנו. הוא לא יכול לעשות כלום, חבר'ה, הוא הולך למות. חבר'ה, הוא הולך למות, אין לו סיכוי, אין לו סיכוי. בואו ננסה לרוץ אחריו, אוקיי, הוא בורח, ניתן לו ניתן לו את האופציה לברוח, למרות שכרגע אנחנו מקום שלישי ואנחנו די בפיגור. אנחנו די בפיגור, אני לא יודע אם אני אצליח, אוקיי, יש פה עוד מישהו עם בי, שבי די חזקה, אני חייב לחזור ל... חייבים להרוג אותה. אני לא יודע אם אני, גם אם אנחנו נסיים מקום שלישי, האמת שזה לא רע בכלל. מקום שלישי זה לא רע בכלל, אבל בואו ננסה, אוקיי, מקום רביעי זה כבר פחות טוב. בואו ננסה להשמיד פה את הדרקון הזה. יש להם פה אנשים ממש חזקים. נראה לי שהם הולכים להרוג אותם. נראה לי שאני הולך למות, חבר'ה. נראה לי שאנחנו הולכים למות, אני לא מאמין לכם. הוא הולך לחסל אותי. לא מאמין לכם שהוא הולך לחסל אותי. לא מאמין לכם שהוא הרג אותי. איזה בסה, איזו שטות. לפחות אנחנו יודעים שבי... ממש חזקה, איבדתי אמנם את ה... מקום רביעי, אוקיי, לא איבדתי את הדאבל כי עדיין סיימנו מקום רביעי. סבבה לגמרי, מקום רביעי זה לא רע בכלל. אוקיי, ביג קומון, אבל לא יצא לנו שום דבר טוב מה... אוקיי, אל פרימו. אם יצא לי הוג ריידר, זה יכול להיות טוב, אבל גם אל פרימו אנחנו... יש לי 7 אל פרימוים. אני רוצה לעשות את אל פרימו רמה 3, יש מלא... מלא דמויות שאנחנו רוצים להעלות אותם לרמה 3. בואו נעשה עוד משחק בתקווה שהפעם אנחנו נוכל לנצח. אוקיי, ג'ם אוברלוד, זה אומר שהולכים להיות מלא יהלומים מפוזרים בכל המפה. כל דבר בעצם מזמן. הנה יש פה את מקס למטה, תקשיבו, הם מגרים אותי עם מקס. הם מגרים אותי עם מקס. מה הסיכוי שאני אצליח ב... סרטון אחד להשיג גם את בי וגם את מקס. האמת שאני מצלם בכללי כבר הרבה מאוד זמן ואני מחכה שיצא לי דמות חדשה, ואיכשהו בפוקס אשכרה היום זה סוף סוף קרה. אני באמת מנסה לצלם כבר כמה ימים ללא הצלחה, והיום סוף סוף זה הצליח לי. חשבתי שזה כבר בלתי אפשרי. ראיתי שמוכרים את בי בחנות, מוכרים אותה בחנות ב-100,000 מטבעות. זה אומר שיצא לי דמות ששווה אשכרה 100,000 מטבעות. תשמעו, זה מטורף. נראה לי מה שהתחלתי לשחק עד עכשיו, לא השגתי בכלל 100,000 מטבעות. אז אם אתם רוצים, אתם יכולים בתכלס לקנות בכסף אמיתי ולהשיג את כל הדמויות. אם לא, אתם עדיין תצליחו להשיג את זה גם... אם תחרשו הרבה, בסופו של דבר תשיגו את כל הדמויות במשחק, אני מניח, למרות שהאחוזים בתיבות האלה הם ממש ממש נמוכות לקבל דמויות חדשות, הם עשו את זה ממש ממש קשה, אבל זה טוב, ברגע שאתם מקבלים את זה, הסיפוק שאתם מקבלים הוא הרבה יותר גדול מאשר אם הייתם כל פעם מקבלים בעצם משהו נדיר, היה פחות טוב. שאלה שלי אם אני יכול להעלות את בי לרמה 2, כי באמת כמו שראיתי זה ממש ממש קשה. קשה מאוד להשיג את בי. בינתיים לא היה לי פה את בי, אז אנחנו לא הצלחנו לקנות אותה. בואו נראה אם עכשיו יצא לנו את בי. אוקיי, עדיין לא, אבל בואו נהפוך את גרג לרמה 3. נחכה שיהיו פה עוד קצת עצים. אני אוהב את העצים כי הם מביאים מלא יהלומים, למרות שבתכלס כל דבר זורק יהלומים. כל מפלצת פה עכשיו כרגע זורקת יהלומים. כרגע מקום שלישי, כל עוד אנחנו נשארים בחמשת המקומות הראשונים, אני סבבה עם זה לגמרי, גם אם אנחנו נמות בחמשת המקומות הראשונים זה יהיה בסדר. אבל בכל מקרה אני רוצה לנסות להשיג את בי, לפחות פעם אחת כדי שנוכל לקחת את הדבורים שלה. ראינו שיש שם את הדבורים פה ממש קרוב אלינו. בואו ננסה...
להשיג מספיק כסף, אני קצת צרוד, ואני מצליח לדבר פחות או יותר. חסר לי עוד קצת כסף, חבר'ה, חסר לנו עוד קצת כסף. אוקיי, נשארו 5 אנשים, זה אומר שגם אם אנחנו נמות עכשיו, לא יקרה כלום. אנחנו עדיין לא נאבד את ה... לא נאבד את הרצף מצחונות שלנו. נשגנו את ניטה בפיוז'ן. יופי, עדיין אין לנו פה את ג'י, אבל לא נורא. טוב, בואו ננסה ללכת לאמצע של המפה ולנסות להשיג כמה שיותר מטבעות. יש פה את האמת אנשים די חזקים. יש פה מישהו עם 200 יהלומים. לא יודע אם אנחנו רוצים ללכת להרוג אותו או לא. השאלה שלי אם הם הולכים להרוג אחד את השני או שלא. בואו ניקח גובלין כדי לעשות לו פיוז'ן. לפי דעתי אנחנו נוכל לקחת עוד דמות אחת. בואו נראה בשנייה האחרונה ננסה להרוג אותה פה. בואו ננסה פשוט לעמוד פה ולהשיג את כל היהלומים שנשארו. שנייה האחרונה בואו ננסה להרוג את הבן אדם פה. יש לו 243 יהלומים. מקווה שאנחנו יכולים להרוג אותו. יש מצב שהוא הולך להרוג אותנו, חבר'ה. יש מצב שהוא הולך להרוג אותנו. יש מצב שהוא הולך להרוג אותנו. אני לא יודע אם הוא הולך להרוג אותנו או לא. אוקיי, ירדתי למקום רביעי כי הוא היה ממש ממש חזק. היה לו דמות שאין לי, היה לו דמות שמרפא, אתם רואים? היה לו את הדמות עם הכזדה, אבל עדיין מקום רביעי זה מכובד, היה חסר לי שתי יהלומים כדי להיות מקום שלישי. לא מאמין לכם. לא מאמין לכם. בוא נראה אם אנחנו יכולים לקבל את מקס, אוקיי, רר אפיק, זה התיבה הכי טובה שיכולה להיות, בבקשה תן לי ביג! אוקיי, פלוס אחד, אני רוצה בבקשה את מקס, בבקשה תנו לי פרולה חדש, בבקשה תנו לי עוד דמות חדשה, בבקשה! אוקיי, אוקיי, וויץ'. לא, דמות חדשה, אבל עדיין... כן, עדיין לא יכול לעלות אותה. היה חסר לי אחד. יכולתם לתת לי עוד איזה וויץ' אחד, עוד איזה מכשפה אחת ככה. טוב, בסדר, לא נורא. אני רוצה להגיע לעולם השלישי כדי לנסות להשיג את פאם או את מורטיס. אז בואו נלך... אבל תקשיבו, זה ממש קשה, אני לא יודע אם אני אצליח. בואו נעשה עוד משחק וננסה עוד פעם לשחק עם בי. בא לי עוד פעם לנסות לשחק עם בי. אפיק אוברלוד, זה אומר שהולכים להיות כל תיבה יש לכם אופציה לקחת דמות אפיק. לקחת דמות אפיק, זה אומר שזה יהיה הולכים להיות פה סקואדים ממש חזקים. אם כולם הולכים לקחת דמויות שהן רק אפיקים, בוא נראה... למה אני אמשיך לקחת את ארצ'ר קווין. נראית לי דמות ממש חזקה. אוקיי, אני לא יכול... יש דמויות שאני לא יכול לקחת אותן כי פשוט לא מצאתי אותן עדיין. אז בתכלס אפשר בעיקרון כל פעם לבחור אפיקים, אבל אם אין לכם את הדמות, אז בתכלס זה לא באמת יעזור לכם שכל פעם יהיה אפיק. אתם רואים עוד פעם אני לא יכול לקחת אפיק, פשוט אין לנו אפיק. אני אוהב לזרוק את הפצצות על עצים, כי עצים מביאים גם יהלומים וגם כסף, אבל אני מחפש כל פעם מקומות שיש בהם לפחות שתי עצים כדי לבזבז עליהם את הפצצה. ועכשיו זה לא כזה עבד. אוקיי, אוקיי, אני בורח. בואו ננסה להרוג את הנקניק הזה, בואו ננסה להרוג אותו. נראה לי שאני יכול להרוג אותו, אנחנו די חזקים כרגע. הוא אמור להביא לי מלא כסף ומלא יהלומים, הדינוזאור הזה. אם הוא לא יהרוג אותנו, אם הוא לא יהרוג אותנו, ואוקיי, הוא הביא לי מלא כסף ויהלומים. בואו ניקח את ניטה ונלך לנסות להרוג פה את הנקניק הזה. נהרוג את דני, אין לו הרבה חיים, נראה לי שהוא הולך למות. אוקיי, הוא עדיין לא מת, איך הוא עדיין לא מת? אוקיי, יש פה רק את ניטה, יש לו רק את ניטה. הוא ממש מנסה לשרוד, אבל אנחנו לא מצליחים להרוג אותו. למה אנחנו לא מצליחים להרוג את הנקניק הזה? פשוט בורח. פשוט בורח. מישהו אחר יהרוג אותו, מישהו אחר יהרוג אותו, ואנחנו... בגלל שעשינו לו את מרב הנזק, לפי דעתי אנחנו בכל מקרה נקבל... נקבל תיבה בחינם. בואו ניקח עוד פעם את ארצ'ר קווין. מעניין אם אנחנו יכולים לקבל את בי היום בתיבות פה או לא. בינתיים נראה שמאוד... בי מאוד נדירה. בי מאוד נדירה, אוקיי. ניקח קצת גובלין. בואו ננסה להרוג פה את הנקניק הזה. בואו ננסה להרוג אותו. יש מצב שהוא הולך להרוג אותנו, חבר'ה. יש מצב שהיא הולכת להרוג אותנו. לא! מתתי, לא מאמין, איזה שטות.
איזו שטות, מקום שמיני, וואו, רגע, היה משחק לא טוב שלי, אבל עדיין איבדתי את הרצף, לא מאמין לכם. אוקיי, ביג, לא אקבל משהו טוב, אבל לא נורא, מושת הרנגולים. אוקיי, לפחות הרקתי את הבוס, עדיין לא עוזר לי להגיע לשלב יותר מתקדם, אבל בג'מפס, אוקיי, יש לנו פה תיבה אפיק, אולי מהתיבה הזאת יצא לנו דמות חדשה? אוקיי, ארצ'ר קווין, מה יש להם מארצ'ר קווין? מה זמן רוצים ש... לפחות אני יכול לשדרג אותה עכשיו לרמה עוד אחת. תקשיבו, ממש קשה לעלות רמות וצריך לחרוש הרבה מאוד כדי בעצם לעלות לרמות גבוהות. אני אנסה להגיע לרמה 35 ואני אחזור. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, הגעתי לעולם השלישי שבו אנחנו יכולים להשיג את פאם ומורטיס. עוד שתי ברולרים חדשים, ויש פה מלא מודים מטורפים שממש ממש מגניבים. והצלחתי גם להעלות את בי לרמה 2, יש לי אותה עכשיו עם שתי כוכבים, ובעצם מה שזה עזר לנו בחיים זה שאנחנו מקבלים אקסטרה דבורה מהכוורת שמסתובבת מסביב, תאמת שהיא עושה מלא נזק. אז אני די אוהב את בי, ועדיין לא מצאנו את מקס, אולי בהמשך אנחנו נשיג אותה, אני לא יודע, אבל בי את האמת ממש ממש מטורפת. בואו נראה, בואו נשחק במפה החדשה, במפות החדשות, ונראה אם אנחנו נוכל. אוקיי, אנחנו יכולים לעלות את בו רמה, וסבבה, בואו נראה מה יש במפה הזאת, בואו נראה איזה מוד יצא לנו. אוקיי, זה גם מפה חדשה, גם, יכול לצאת גם מודים מהמפות הקודמות, וגם מפה בעצם חדשה. פה זה פשוט מפה שכבר היינו איתה, פשוט, בואו נתקשיב למפה הזאת, תראה ממש מגניבה. המפה הזאת נראית ממש מגניבה, פעם ראשונה שאני משחק במפה הזאת, ותקשיבו, יש פה מלכודות, יש פה דירות, אנחנו בתוך דירה ענקית. מה הולך פה? מה הולך פה? בואו ננסה להרוג כמה שיותר פרפרות כאלה. אני יכול להרוג רק חפרפרת אחת בינתיים, הקבוצה שלי די גרועה. בואו ננסה להרוג את הנקניק הזה שהוא בא להילחם מולי. לא יודע למה הוא בא להילחם מולי פה אחד על אחד. אוקיי, יש מצב שהוא הולך לנצח אותי, אז אני בורח ממנו. אני בורח ממנו, כי נראה לי די חזק. בואו, הוא אשכרה גנב לי את התאיבה. לא מאמין לכם שהוא גנב לי את התאיבה. תקשיבו, הוא לא משחרר אותי. הוא לא משחרר אותי, הוא רוצה להרוג אותי. אני לא מאמין לכם שאשכרה הוא הולך להרוג אותי. איך הוא הולך להרוג אותי? איזה מציג. אחי, תשחרר! תן לי לחיות! תן לי לחיות, אני בא אליך בטוב. נשבע לך שאני בא אליך בטוב, הוא פשוט לא רוצה לשחרר. פשוט לא רוצה לשחרר המציג הזה. פשוט הוא רודף אחריי בכל מקום שאני הולך. אני אנסה להרוג אותי. אני אנסה להרוג אותנו, בואו ניקח את קולט. אני בינתיים בורח ממנו, אבל תקשיבו, ההתחלה שלי הייתה מה זה גרועה בגללו. פשוט גרועה ביותר בגללו. אני חייב לחזור למשחק מהר. להשיג קבוצה טובה, אחרת אנחנו באמת הולכים להפסיק את המשחק הזה. אחרת אנחנו הולכים להפסיק את המשחק הזה. כולם פה חמים על להרוג אותי. תימלא, מה זה הבוסים האלה? יש פה בוס מטורף עם גולגולות. אוקיי, תקשיבו, זה לא... לא ראונד שהייתי רוצה לזכור אותו יותר מדי. שום דבר פה. לא, מה שקרה, זורקים עליי פצצות הגולגולות האלה. מה הולך? בואו נהיה, מורדים מלא. מה שקרה, מורדים פה מלא. אוקיי, אם אנחנו מוצאים פה את הברולרית הזאת, היא אוכלת גזר. יש פה ברולרית שעוזרת ליעזר למשוך בגזר, אז בינתיים אין לנו אותה, אז אנחנו לא יכולים להוציא את הגזר פה מהמקום. אריקה, בוא ננסה להרוג. תקשיבו, אני כזה, אני אשכרה מקום שמיני. וואו, אוקיי, זה נהיה ממש קשה. לא חשבתי שזה יהיה כל כך קשה, המפה הזאת. גם בכללית הוא פשוט בהתחלה רדף אחרינו, ולא שחרר, אשכרה לא שחרר, הוא רצה ממש בכוח להרוג אותי, אבל אני לא נכנעתי לו, ופשוט המשכתי לברוח. ידעתי שאם אנחנו נצליח לברוח, אנחנו נוכל אחרי זה להסתדר. באתי למפוי סתום, זה לא טוב לי פה. בואו נחכה שנייה, אני חייב עוד אנחנו צריכים לברוח. יש פה יותר מדי אנשים חזקים, חייבים לברוח מהם. אנחנו באמת נהיה פה בבעיה. אני אנסה להשיג עוד קצת מטבעות.
לנסות איכשהו להגדיל את הקבוצה שלי, או לפחות להיות בחמשת המקומות האחרונים. גם אם אנחנו לא ננצח, לפחות בחמשת המקומות האחרונים. לא יודע אם אני יכול אפילו, אני לא מספיק חזק כדי להרוג את הבוס הרגיל, תקשיבו. איזה פדיחות זה, ניקח עוד ליטה אחת. אם אני מסיים בחמשת המקומות הראשונים, אני שמח כי זה היה משחק שנראה אבוד מראש, והייתי בטוח שאנחנו הולכים אשכרה להפסיד אותו לגמרי. בואו נקווה שאנחנו נוכל לסיים בחמשת המקומות הראשונים. זהו, חמשת המקומות הראשונים, את האמת שזה לא כזה קשה. יש פה את די. בואו ננסה לעשות כמה שיותר נזק לכמה שיותר פעולות. אנחנו אמורים להיות בסדר, יש לי 67. בסדר, נשארו חמישה שחקנים, אז נראה לי שבכל מקרה אנחנו יכולים להצליח לעשות איזה מהלך. אני לא יכול לעבור פה. בוא נראה אם אנחנו נוכל להגיע למקום הרביעי איכשהו בפוקס, כנראה שלא. אבל לא נורא, גם מקום חמישי. זה מכובד יחסית למצב שנשארתי עם דמות אחת בהתחלה וכמעט מתנו ממנה, אז מקום חמישי, את האמת שזה לא רע בכלל. אני סבבה עם מקום חמישי. סבבה לגמרי, מקום חמישי. בואו נראה איזה תיבה תצא לי פה. ביג, סופר ביג, הבעיה שזה קומון. חבל, אבל 10 גובלינים זה גם בסדר. עד עכשיו אין לי אפילו דמות אחת רמה 3. ואת האמת שאני... יש לי איזה מישהו שיש לי איתו 9, אני לא זוכר מי. הוגריידר, כן, תקשיבו, חסר לי עוד שנייה הוגריידרים. אנחנו נוכל להפוך אותו לרמה 3. רמה 3, הטורבו נהיה יותר בהיר. אני נראה יותר מגניב ברמה 3. וזה היחידי שיש לי איתו 9 שאנחנו די קרובים לעלות איתו לרמה 3. השאר אני די רחוק, אתם רואים? אין לי משהו יותר מדי טוב. בואו נעשה עוד משחק, בתקווה שיצא לנו מפה חדשה. יש פה מלא מפות חדשות, תקשיבו. יש פה סופר ג'ם, יש פה גיפט, יש פה כזה משהו שמביא מתנות כאלה. רובוטים שמביאים מתנות, יש צ'סטים פוסטר, פייק צ'סטס. זה בעצם תיבות מזויפות, אתם חושבים שאתם הולכים לפתוח תיבה ובתכלס זה לא בתיבה? אבל אנחנו הולכים להשיג דמות חדשה. אוקיי, אוקיי, השגנו את הטריידר הזה. Give one gem for every 15 coins. אוקיי, כל 15 מטבעות שאנחנו בעצם משיגים, אנחנו מקבלים מטבע אחד. האמת שזה נשמע לי די מאפן, אני לא יודע למה אני צריך אותו בכלל. לא נראה לי שאני אבחר בו. וואו! וואו, אוקיי, גם גולדן בוטס וגם המוד חדש וגם אנחנו משחקים במפה החדשה. וואו, אוקיי, זה הולך להיות עירוק, הולך להיות עירוק, יש פה מלא מתנות שאנחנו צריכים להשמיד. נראה לי שאנחנו נשמיד את המתנות האלה בעיקר, תקשיבו, כל דבר פה מביא מתנות ואנחנו לא יודעים מה אנחנו יכולים לקבל. לא יודעים מה אנחנו יכולים לקבל. בואו נמשיך להרוג מפלצות שמביאות לנו מתנות. ומלא, אוקיי, אנחנו יכולים לזרוק גם פצצות. אתם יכולים גם לזרוק פצצות. התלבטתי אם לקחת את בי או את... אני לא רוצה לקחת את הטריידר הזה למרות שזו דמות חדשה. לא נראית לי דמות מפתה. לא יודע למה, פשוט הדמות לא נראית לי מפתה. נשמור אותה אולי לאחר כך. תקשיבו, הטורבו הזה ממש מהר. רוצים פה מהר מאוד. בואו נלך לנסות לבדוק איפה הכברת של בי. לא יודע איפה הכברת של בי נמצאת. נראה לי פה עוד קצת בצד. רגע, אנחנו לא במצב מי יודע מה, אנחנו במקום תשיעי, אבל הכל יכול להשתנות. אנחנו רק צריכים להמשיך לפתוח פה מטלות בתקופה שיתבלע אותי. יש שתי פצצות. שתי פצצות. בוא'נה, הם ממש רוצים שאני אקח את הדמות החדשה. לא יודע למה. מה יש לכם מהדמות החדשה? מה יש לכם באמת מהדמות החדשה? אני לא יודע, היא לא נראית לי טובה, הדמות שלי לא נראית לי טובה. אני מגלה, אוקיי, אחרי אשכרה פוצץ אותנו פה הדבר הזה. אין לי מספיק כסף, אני חייב עוד כסף. בוא ניקח את הכברת של בי. לקחנו פה את הדבר הזה, ולמה פצצות, חבר'ה? תנו לי כסף, תנו לי יהלומים. תנו לי משהו טוב. רק פצצות, אני מרגיש שהם מביאים יותר פצצות מאשר דברים שווים. אין מה לעשות, אין מה לעשות, זה המשחק, בואו ננסה להרוג אותם, ננסה להרוג פה את הדבר הזה, ונקריבו, כי הרגנו אותו, וקיבלנו קצת דברים, קיבלנו מפתח בחינם, בואו ניקח את כל, נעשה לו פיוז'ן. תקשיבו, המפה הזאת ממש מגניבה, אבל נראה לי המפה ממש קשה,
יודע למה יש לי הרגשה שהמפה הזאת היא די קשה. יש לנו רק שלושה, רק שתי דמויות בינתיים, שלושה בעצם, אבל אחד לא, כי אין לספק ככה את התאיבה הזאת, והתאיבה הזאת היא שם. חייב למצוא תאיבות דחוף, חייבים למצוא תאיבות דחוף. ניקח פה תאיבה הזאת, ניקח את בוק. נראה לי שכרגע התאיבות, לא התאיבות, זה נהיה קצת יותר, להיות יותר גדולות, נכון? אני לא מדמיין. יש מפלצות שלי להיות יותר גדולות, פשוט. תקשיב, אני לא יכול לעבור מפה, זה עוד פעם מבלבל אותי, גם פעם שעברה זה בלבל אותי, זה פתוח, אני לא יכול לעבור משם. אני אקח עוד שלי אחת. אני לא רוצה סתם למות וסתם להסתכל, אז כרגע אנחנו בינתיים לא נלך להרוג אנשים אחרים. אם מישהו ירצה לבוא להילחם לי, רק אז אולי להילחם. אם אני יכול, בוא ננסה להרוג פה את הבוס הזה. פעם ראשונה שאנחנו הורגים אותו, ננסה להרוג גם אותו. בוא נו, הוא גונב לי את כל היהלומים. הוא בא להרוג אותנו. אז כרגע אנחנו נברח ממנו, כי נראה לי שהוא יורד לנו די הרבה. נראה לי שהוא הוריד לנו שם די הרבה, אני לא רוצה לקחת סיכון. במקום שני, אני לא מאמין לכם, איך ירדנו למקום שני, היינו שישי שבי, מה שקרה, היינו במקום הרבה יותר טוב. יש מצב שהולך להרוג אותי, אין מצב שהולך להרוג אותי, במקום שישי, שישי זה מכובד, עדיין לא מי יודע מה טוב, חייבים להשיג כמה שיותר מטבעות, לא מטבעות, להשיג כמה שיותר יהלומים, תקשיבו, אנחנו יכולים להפסיק את המשחק הזה, אנחנו עם 40, אני הולך למות, אני הולך למות, סבא, אנחנו יכולים למות, במקום שמיני, לא, הרגו אותי בסוף, לא, בשנייה האחרונה הרגו אותי, איזה שטות, תקשיבו, אשכרה, הרגו אותי לא מאמין לכם, טוב, בכל מקרה הייתי מאבד את הסטרייק, גם במקום שמיני זה לא היה טוב, אבל תקשיבו, האנשים פה, אוקיי, זה טוב, האנשים פה נהיו ממש ממש חזקים, וניטה כפול 2, סבבה, לקחתי את ניטה, זורם על ניטה, ויש פה מלא מפלצות חדשות, ומלא מודים חדשים ומטורפים, גם סיימנו פה קצת משימות. אנחנו עוד מעט יכולים לפתוח תיבה... אפיק צ'סט, בתקווה שהיא תצא ביג. אוקיי, התחלנו את המשחק עם מגה יוניט, פעם ראשונה שהם משחק עם הדרקון הזה, זה דרקון שהוא דרקון תרנגול, משהו מוזר ביותר. האמת שהוא נראה די מגניב, הוא מוריד די הרבה. יש מוד באולם הזה שבעצם מתחילים את המוד עם מגה יוניט בחינם. בדרך כלל מגה יוניט זה לפעם אחת, ברגע שאתם משתמשים בו, אתם לא יכולים להשתמש ביותר. אני בינתיים, לא נראה לי ננסה להילחם נגד אנשים אחרים כי אני עדיין לא מספיק חזק, הקבוצה שלי עדיין די חלשה, בואו ננסה קודם כל קצת לשדרג אותה. אבל אני לא יודע למה אני קונה תרנגולים אם יש לי כבר תרנגול אחד בגודל של 20 תרנגולים, אולי יותר, אני לא יודע. בואו ננסה להמשיך להשיג כמה שיותר אנשים לקבוצה שלנו. וואו, אנחנו צריכים 20 מטבעות, שזה די הרבה. הוא השיג את אל פרימו בתור המגה יוניט שלו. אני השגתי את הדרקון הזה. נראה לי זה כל פעם רנדומלי, כל פעם זה ייתן לכם מגה יוניט אחר, אבל כל מי שבמשחק עכשיו השיג, בעצם התחיל את המשחק עם מגה יוניט, אז אני לא מיוחד במינו, אבל עדיין זה מגניב שלכולם יש פה מגה יוניטים. והדברים שלי פה עושים גם מלא נזק. הסקתי לפי דעתי מספיק מטבעות, ננסה להשיג. בואו ניקח גובלין, שיהיה לנו עוד קצת מטבעות. אנחנו צריכים להשיג עוד מטבעות, תקשיבו. בינתיים אנחנו מקום חמישי, לא כזה טוב, מקום שישי, יופי, לפחות אנחנו מסיימים לאט לאט משימות. המפה הזאתי, מפה הרבה יותר קלה מהמפה של ה... בעצם של הטירה, לא יודע למה, פשוט יותר קל לברוח פה מהאנשים, והמפה של הטירה הרבה יותר... או שיכול להיות שאני פשוט לא רגיל לשחק איתה. מפה די חדשה, בכללי כמה שאתם, כל פעם אתם... צריכים לשחק עם אותה מפה כמה פעמים כדי לזכור איפה כל דבר נמצא,
איפה יש כאן דבורים, איפה אתם יכולים לברוח, להתחבא מאנשים אחרים. מעניין מה יותר טוב, הדרקון הזה או אל פרימו, אני לא יודע בתכלס להגיד לכם איך נפסק מה יותר טוב. אני לא רוצה להילחם מול הוא ברח. למרות שלא היה אכפת לי לנסות לעשות איתו אחד על אחד כרחם. כרגע במקום השביעי. במקום שביעי, זה לא טוב למה אנחנו יכולים להפסיק פה את המשחק. בוא נשמע פה שלושה תותפים כאלה. אז נעשו לו דובלין אחד, עשינו פיוז'ן. עכשיו אנחנו צריכים עוד קצת... עוד קצת מטבעות. נעשו לו קצת מטבעות. אני אנסה להעלות לחמש את המקומות הראשונים לפחות. חמש את המקומות הראשונים. כרת יהיה לנו איזו בעיה. תכלס אם הם הורגים... אם הם הורגים את האנשים בשבילי, אז אנחנו נהיה בסדר רק שאנחנו נטעות פה לבוא. הבן אדם פה רוצה להילחם מולי, ואני לא רוצה לברח. רקתי לו מישהו אחד, אנחנו עדיין מקום שישי, חבר'ה. איך זה קורה שאנחנו עדיין מקום שישי? תנו לי להיות לפחות חמשת מקומות בשבילי. אני די פוחד למות, אני אגיד לכם את האמת. יותר בסה למות מאשר לסיים מקום שישי. בואו ננסה להיות פה במקום הזה. זה הולך להתפוצץ, זה הולך להביא לי מלא יעלונים. אוקיי, עלינו למקום שני. וואו, כן, אנחנו אשכרה מקום שני. בואו נראה אם אנחנו... אין מצב שאנחנו נשאר מקום ראשון, אבל בואו נראה אם אנחנו נוכל להיות מקום... אנחנו נוכל להישאר להיות מקום... אוקיי, מקום שני זה מכובד. מקום שני זה מכובד. קפצתי ממקום שיש למקום שני. רק... לא, בשנייה האחרונה קפוץ. מקום שלישי זה גם סדר. מקום שלישי זה גם בסדר, גמור. אמנם זה לא מקום שני, אבל עדיין... אז עדיין מגניב מאוד המגה יוני. תקשיבו, יוצא לי יותר מדי טריידרים כאלה, ואני יכול כבר להעלות אותו לרמה 2. רגע, רמה 2 הוא די טוב. רמה 2 הוא מביא לי heals the squad. When giving gems. אוקיי, אנחנו, כל פעם שאנחנו מקבלים יעלומים, הוא מעלה את הקבוצה, מעלה חיים לקבוצה, שזה את האמת, הרבה יותר טוב מזה. אם אנחנו רוצים להיות איתו ברמה 2, כי ברמה 2 נראה לי הרבה יותר חזק. וואו, אז ברמה 3 הוא בכלל מטורף, הוא מביא שתי יעלומים, במקום אחד. אשכרה מביא שתי יעלומים במקום אחד, שזה גם ממש מטורף. בוא נראה אם אנחנו נוכל להגיע לתאיבה או שעדיין לא, נראה לי שעדיין לא, אנחנו צריכים לעשות את זה. משחק אחד זה... אבל אני רוצה להראות לכם את כל המפות במשחק. יש פה צ'סט עם פוסטרס, פייק צ'סט, יש פה תאיבות מזויפות שהן אשכרה מחביאות בתוכם שלל. אני לא יכול לדעת אם זה תאיבות מזויפות או לא, אבל בעצם יש מצב שכן, יש מצב שאנחנו כן יכולים לדעת, זה פשוט נראים מזויפים. הנה, אתם רואים, הנה, יש פה תאיבה מזויפת, איפה תאיבה מזויפת? אוקיי, התאיבה מזויפת נמצאת ממש באמצע של המשחק שלנו. נראה, היא נמצאת די רחוק, אז אני לא אנסה להגיע אליה, שאני כן אנסה להגיע אליה, אני לא יודע, איפה המזויפת? נראה לי שהמזויפת מישהו כבר השיג אותה. אבל כנראה שיש פה כל פעם תאיבה מזויפת במקום אחר, אתם רואים? כל פעם זה הולך להראות לנו בסגול איפה התאיבה המזויפת. אבל שהיא נמצאת כל כך רחוק ממני כל הזמן. לא נורא, בואו נשיג אותה קצת כסף. אם אנחנו רוצים להרוג אותם, איך שאנחנו יכולים להרוג אותם? אנחנו יכולים לגנוב להם את הכסף ואת היהלומים. גם להרוג אותם. נשאר לנו עוד אחד, bad luck. יש לנו מזל רע, בואו נראות גם את השני. לא יודע אם הם בוטים או לא, אבל הרגנו אותם בלי יכולות. בואו נראות גם את הדבר הזה, ואז אנחנו נברח. נראה לי שנברח, ננסה להשיג קצת, להעלות את הקבוצה שלנו. כמו שאנחנו הולכים, בגלל שהרגנו שתיים, יש לנו שתי מפתחות בחינה. עכשיו אנחנו יכולים לעשות איזה משהו. בואו ניקח את שלי. שלי ממש חזקה. שלי אחת החזקות במשחק. בינתיים, עד שיצא לנו דמויות אחרות. נמשיך לקחת את שלי. בואנה, אלה יכולים... בואו ניקח גם דרג, כדי שנהרוס קצת עצים. עד עכשיו לא הרסתי בכלל עצים. נראה לי שאנחנו יכולים להרוג אותם. נראה לי שאנחנו מספיק חזקים כדי להרוג אותו. נראה לי שהוא הולך לברוח ממני. אוקיי, יש פה תאיבה מזויפת, תמלא. תמלא, אוקיי, מה זה היה? היה פה פייק, עוד תאיבה מזויפת, חבר'ה. איזה תאיבות מזויפות. אשכרה אנחנו
מה שטוב בתיבות המזויפות האלה שאנחנו לא חייבים בעצם לשלם להם מטבעות כדי לפתוח אותם, ופשוט תורסים אותם ואז מקבלים את מה שיש בפנים. זה ממש מגניב. גם אם אין לכם כסף לתיבה, אתם יכולים ללכת, אולי תהיה תיבה מזויפת, אז אף פעם אפשר לדעת אם התיבה אמיתית או לא. זה מגניב, מגניב מאוד, בוא נראה. אוקיי, זה גם תיבה מזויפת. אני אוהב את זה שיש פה הרבה תיבות מזויפות. אני אנסה להרוס את הנקודות האלה מה שאנחנו יכולים. נראה לי שהיא הולכת למות. כן, מצב של תיבה, כן, מצב של תיבה. כרגע אנחנו עדיין במקום חמישי. בוא נערכתי שלושה אנשים, אנחנו עדיין במקום חמישי. זה הצליח קצת לברוח מני, אבל תקשיבו, אבל הם מורידים מלא. באמת שהם מורידים הרבה מאוד. שלי פיוז'ן, יש לנו הרבה כסף, אנחנו צריכים להשתמש בכל הכסף. אז יש פה עוד אחד מזויף, מה אני יכול לקרוא לה? תליבות המזויפות האלה. בואו נעשה לעלות למקום חמישי. בואו ניקח פה את כל הכסף, ניקח פה תיבה, בואו נלך לנסות לעלות לפחות למקום חמישי, אנחנו צריכים עוד כסף, בואו ניקח את זה, יש לנו מספיק לעוד אחד, אין לנו מספיק לעוד אחד, בואו נהרוג פה את המקום הזה, נרצה להרוג אותם, אנחנו עדיין מקום רביעי, גם אנחנו עדיין מקום רביעי, בואו נעשה להרוג אותם, נרצה להרוג אותם, לא נהרוג אותם, מורידים הרבה אנחנו, אבל כל עוד אנחנו מקום רביעי אנחנו נהיה בסדר. כל עוד אנחנו מקום רביעי אנחנו נהיה בסדר, למרות שבא לי להיות מקום שלישי. בא לי להיות מקום שלישי, אבל אני יודע שזה הולך להיות קשה. אני יודע שזה הולך להיות קשה, יש פה מישהו שאין לו הרבה... יהלומי, מה היה? עשיתי להרוג שם מישהו בשנייה האחרונה, אבל זה לא צלח לנו. וממש מגניב המוד הזה של התאיבות. אוקיי, מקום רביעי זה מכובד. מקום רביעי זה מכובד מאוד. בואו נראה, האם יצא לי משהו טוב, ביג, אבל עדיין לא יצא לי משהו יותר מדי טוב. עוד פעם טריידר, פעם יצא לי את הדמות הזאת, ואנחנו עדיין רחוקים מהתאיבה, אבל קיבלנו איבנט חדש, וואו, אפשר לקבל עכשיו אחד של ברקים. עולה 78,000 מטבעות. וואו, כן, לא רצינים, אבל זה אשכרה. פוגע בברקים שלושה אויבים, וזה מוריד הרבה, זה אמור להוריד הרבה הברקים האלה. טוב, סיימתי משחק, בואו נראה מה יצא לנו מהתיבה האחרונה להיום. אין לי, אוקיי, רר, אוקיי, אפיק, אמנם זה אפיק רגיל, אבל עדיין אפשר לקבל פה דמות חדשה. בבקשה, תן לי דמות חדשה. אוקיי, לא דמות חדשה, אבל עדיין ארצ'ר קווין. לא רע בכלל, אנחנו עדיין לא יכולים לעלות לרמה. יפה, אבל אפיק זה טוב. בואו נפתח עוד תיבה אפיק, אבל אולי הפעם יצא לנו ביג או משהו יותר טוב. פלוס אחד, פלוס אחד, פלוס אחד, פלוס אחד, פלוס אחד, ו... לא יצא לי כלום. לא יצא לי כלום, תנו לי משהו טוב, בבקשה. אוקיי, ארצ'ר קווין כפול ארבע. לא יודע מה יש להם מארצ'ר קווין, הם ממש רוצים שאני שדרג אותה, למרות שברמה שלוש היא נראית מטורפת. Deadly we're not our attacking. היא מעלה חיים ברגע שהיא לא מתקיפה. נשמע די טוב. לא יודע אם זה באמת טוב או לא. בכל מקרה אנחנו נמשיך. אין לי יותר מטבעות כדי לקנות. אתם רואים, זה עולה 6,000 ואין לי מספיק מטבעות. אני אמשיך לחרוש ולשחק ולנסות להשיג דמויות חדשות, את פעם מורטיס, או את בעצם את מקס שעדיין לא השגנו אותה, אבל את האמת שאני מאוד שמח עם בי שהשגנו אותה היום. ברולרית מאוד מגניבה, וגם במשחק היא דמות מאוד חזקה. אוהב את כולם, תודה לסרטון הבא.